שלום, בסרטון זה נדגים לכם כיצד לתכנת את שמות הדיירים. תחילה ניכנס לתפריט התכנות. נקיש את קוד הטכנאי במצב דיפולט, זה 1 עד 6 וכוכבית. ניכנס לתת התפריט שמות דיירים, פעמון. כעת נכניס את שם הדירה עבור מספר 1. התכנות מתבצע באמצעות המקלדת. בואו נראה כאן מה... כאן אנחנו רואים את הספרות ואת האותיות שמתאימות לכל ספרה. בואו נכניס לדוגמה את השם כהן. נלחץ פעמיים על הספרה 5. נתקדם באמצעות כוכבית שמאלה. באמצעות סולמית מתקדמים משמאל, ימינה. בואו נחזור בחזרה. נלחץ עוד פעם, פעמיים על 2. נתקדם עוד 1. ו... כהן, יפה. סיימנו, נלחץ על פעמון. באותו אופן, ניכנס שוב לתפריט, באותו אופן נוכל לדפדף ולהגדיר את כל הדירות. נוכל לבצע קפיצות מהירות באמצעות הלחצן הזה. תודה שהייתם איתנו.